ברדוגו? בוקר טוב, שבוע טוב, אבי. בוקר טוב, בעקבות מה שקרה, אתה יודע, הכל בסדר. יש לנו שש דקות שבהם אני משתדל לא להפריע לך, אני רק רוצה... למה מדבר? אני רק רוצה לומר לך שזה... באמת, זה נראה מבצע שהתנהל בצורה הכי מקצועית, הכי עניינית. בוא נאמר, משהו שמוסיף כבוד למדינה בימים אלו. אתה חושב כמוני? בוא נלך מהנקודה שאני חושב כמוך, ואין ספק שיש פה הישגים מהותיים, אפילו יותר נרחבים מאשר מנסים לצמצם את זה רק לג'יהאד האיסלאמי ולארגון הזה. אבל אני רוצה ברשותך ללכת לאירוע הפוליטי שסביב זה. באירוע הפוליטי הזה יש התחול מחדש. הממשלה מתחילה את דרכה מחדש כשישה חודשים לאחר הניצחון בבחירות, 3.5, אולי כמעט 4 חודשים כבר אחרי הרכבת הממשלה, אחרי תאונת הדרכים הלא קלה שהייתה לה במושב הקודם, הממשלה יכולה לצאת לדרך חדשה, ובנימין נתניהו אוחז בהגה. זה בעצם השינוי הגדול ביותר. אם אתה רוצה לקחת את זה למונחים, נתניהו מחזיר את מגע הקסם שלו, ומר ביטחון חוזר. אם אתה מסכם את השבוע שעבר, אז יש שם שני הישגים גדולים מבחינת נתניהו. מר ביטחון חוזר להיות חלק מהמושגים שהוא מצרף לשמו. שמע, ברדוגו, חיסלו שם 6 אנשים, חיות אדם, טרוריסטים, בצורה המקצועית ביותר, העניינית ביותר. נכון, כולנו כואבים מותם של אזרחים חפים מפשע, אבל הם הביאו את אותם ילדים, את אותן נשים לסביבה שלהם, כי הם חשבו שבסוף גם הפעם לא. זה משהו שלדעתי חייב להילמד בכל אקדמיה צבאית. בוא נחלק את זה ונגיד המון המון כבוד לשירותי הביטחון, לשבק שהביא מודיעין מדהים. יש פה שני אלמנטים, ולצבא ולצהל שביצע את הפעולות. יש פה שני אלמנטים. אלמנט ראשון זה ההפתעה. כמו שאומרים, להגיע למקום הראשון זה מאוד קשה, אבל לשמור עליו זה הרבה הרבה יותר קשה. לפגוע במכת פתיחה בשלושה ארכי מחבלים זה ממש הישג בלתי תואר. והמצב השני, לפגוע בעוד 3 תוך כדי לימי לחימה, תוך כדי זה שהם יודעים שהם על הכוונת, תוך כדי שיודעים אפשר להגיע אליהם, זה הישג ראוי לציון. עכשיו, יש פה כבר, אני מתחיל לראות את המערכת הצבאית, כבר יש לנו צבא, חונטה צבאית שאומרת, אנחנו חשבנו ככה ואנחנו חשבנו אחרת. כל אחד מנסה לקחת את האירוע הזה ולדבר עליו, וכבר ביום חמישי דיבר וסיפר כתב במחנה יאיר לפיד שצריך לקפל וללכת. ואתמול ראיתי את הכתב במחנה השני עטילה שמולפאבי שממש קורא לצהל יחד עם כלי המלחמה שלו, העת שלו, לעצור את הלחימה. הוא מביא פום של להמשיך. השני כתבי במחנה, איך נקדיר את זה, זה לא מבין מימינו וזה לא מבין משמאלו, ושניהם לא מבינים את מהות המערכת. אנחנו נמצאים באירוע שבו עכשיו ינסו לגמד מאוד את היכולת של צהל. ואני אגיד לך, יש פה משהו מאוד מורכב. גם אתמול הייתה ביקורת מאוד קשה, ועליה דיברתי, על כך שגורם מדיני בכיר תדרך של החמאס, יש יד ורגל בצירה, והוא לא שולט באזור שלו. עכשיו, מי שחושב שהמהלך הזה שכבר קיבל משעות הצהריים נפח כזה, עד כדי כך שערוצי 12 ו-13, אני הסתכלתי על זה אחר כך כי שלחו אותי לראות את זה, ביקשו ממני לראות את זה כדי לחוות דעה ולהסביר משהו, הסתכלתי ולא האמנתי. האנשים האלה היו הדוברים של הג'יהאד האיסלאמי. היא שואלת את ידלין, דנה וייס, אז מי ניצח כאן? כאילו אנחנו פשוט לא מבינים את המערכת.
ברדוגו, הפרצופים שלהם פרצופי תשעה באב, אמרו הכל. זה לא להאמין, זה בדיוק אותה מערכת. אוקיי. תכף ברדוגו מצטרף אלינו, בינתיים יוסי יהושע, בוקר טוב, גם לך, מה נשמע? בסדר גמור, בוקר טוב שרון, מה נשמע? ושב"כ עבדו יפה מאוד, ואין פערים. דרג מדיני מצוין, נתן חופש פעולה, לא, תמתין עד הסוף. דרג מדיני נתן פה חופש פעולה לצבא, אפילו באיזשהו שלב טיפה לי אפילו לחץ ביום רביעי על תגובה. מה זה הטיפה לי לחץ הזה ביום רביעי? ככה, מה שהוא רוצה, דרג מדיני זה ראש ממשלה וגלנט רצו משהו מהיר כאן ועכשיו. ראש השבק והרמטכ"ל חשבו שצריך להמתין ולעשות את מכת הפתיחה. והם הצליחו לשכנע את נתניהו שהמהלך שלהם נכון יותר, ומתברר בדיעבד שגם נכון יותר, כי המכת פתיחה בהפתעה כנגד בכירים, זה הדבר שבאמת מזעזע את האויב. ראינו שנכנסו להלם של כמעט 36 שעות עד שהם הגיבו, והם צדקו בסופו של דבר. תוך חמישה ימים הבנו שכנראה לא צריך לקנות כל מה שהצבא אומר, וצריך לבדוק כל דבר, ואנחנו מתחנו בתגובה הזו. הייתה רפה מדי, והתברר שגם צדקנו, ולאחר מכן... כותבים לי שמכת הפתיחה הייתה של הדרג המדיני. מה זאת אומרת מכת הפתיחה של הדרג המדיני? זאת אומרת, זה לא שהדרג הצבאי, השבק והזה רצה, והדרג המדיני אמר לו, אנחנו רוצים משהו אחר, אלא כל העניין של... אז כותבים לך, בסדר. אז שידברו גם עם הצבא, תגיד לי מי שכותב לך. אי אפשר להישען רק על מה שאומרת לשכת נתניהו, או לשכת גלנט. יש גם רמטכ"ל וראש שב"כ. אני רק מנסה קצת פה, אתה יודע. לא, אני מתאר לעצמי שהרמטכ"ל לא יסתמס לך ולא דובר צה"ל, אז אני עונה לך, כי אני מכיר גם את כל הגרסאות. אף פעם לא יכול לדעת, יוסי. אוקיי, שרון, אני אגיד לך שאני, אני לא יודע מי אחרים, אבל יצא לי לדבר גם עם לשכת רום, גם עם לשכת גלנט, וגם עם שתי הלשכות הרלוונטיות. אז אם יש מישהו שדיבר עם כולם, וזה מישהו חושב, אני בספק רב. אז מה שקרה, שנתניהו רצה, אגב הוא לחץ לתגובה, ומה שהוא ביקש זה משהו שצריך היה בשבילו זמן. זאת אומרת, סליחה, הוא רצה משהו אחר, ומה שהצבא רצה והשבק, זה היה צריך לזה בשביל זה זמן. וטוב שהמתינו, והוא נתן את הזמן. ואני חושב ששתי הלשכות, אני חושב שהחיכוך ביניהם שהתחיל אתמול, מעיב על ההצלחה של המבצע הזה, והייתה הצלחה גדולה מאוד, ולדעתי ההודעה אתמול הפתיעה, מה זה לדעתי? ההודעה הזו הפתיעה אתמול את השבק ואת הצבא לגבי חמאס, כאשר כל העמדה הישראלית היא לבודד את חמאס מהאירוע הזה, ולא להכניס אותו, ושום אמירה כזאת של דרג מדיני כנגד חמאס לא העיצה את הפסקת האש, אלא סתם הייתה בחלל ריק, אוקיי. והמדיניות הייתה נכונה. אני רוצה לצרף את ברדוגו ברשותך לעוד איזה 3-4 דקות ביחד, אפשר? בוודאי, מה זה? מה קורה, יעקב? בוקר אור. בוקר מבורך. מה, מבורך. אתה רוצה שאני אחלוק על יוסי? זו האמת שיוסי רואה. היא נאמרת בביטחון, זאת אמירה. אני חלוק על הדברים של יוסי וההבדל הוא, ואני מכבד את יוסי ואני מכבד את מה ש... בצבא מתדרכים, והצבא מתדרך, והצבא, אני לא יודע כבר איזה חלק של הצבא, האם החלק של בני גנץ שבצבא, האם החונטה הצבאית שעדיין מתדרכת מתוך הצבא, אבל ההבדל בינינו זה שישבנו שלושתנו באולפן כבר בשבוע שעבר, כשהייתה זעקה של הצבא לתדרך את האולפנים, לקרוא מיד להפסקת אש, אתה זוכר, כבר בשבע בערב אמרתי לך שרון גל, עצרו, שימו רגע הולד, אין כרגע שום דבר, גם לאורך אותו ערב בעדינות יתרה אמרתי שיש ויכוח בין גורמים שונים ואפשר להגיד הרבה מאוד דברים, מנסים כרגע לגמד את המהלך המדיני של בנימין נתניהו באירוע הזה. זה בעצם כל הסיפור, ניסיונות של החונטה הצבאית שיושבת בתוך הצבא לתדרך ולתדרך ולתדרך ולהסביר. אז אני, לפי ההבנה שלי, נתניהו עמד על כך שתהיה פעולה צבאית. כל הפרגונים הם למערכת הביטחון, לשבק, שהביא מודיעין מדהים כפול שתיים, גם במכת הפתיחה וגם להמשך הדרך. יוצא מהכלל, כן.
לצהל שביצע תוך כדי האירוע, כל התשבחות. אבל עכשיו, מתחילת האירוע, יש שם בתוך הצבא, הצבא, ואני אומר הצבא, תחלק את זה, תוציא את זה, אל לא לערבב את לשכת גלנט לעניין, הצבא, קרי המטכ"ל, המטכ"ל המשובט של גדי איזנקוט, המטכ"ל המשובט של בני גנץ, המטכ"ל המשובט של אביב כוכבי, המטכ"ל המשובט של אביב כוכבי, שפעל כנגד תכנון צבאי ולא הרס את המטרו בשומר החומות ותדרך לנו ועד היום את ההצלחה. אז צריך לשים על השולחן, מר ביטחון בנימין נתניהו חזר לשולחן, וזה מפריע לגורמים האלה, זה מפריע למפלגה הזאת. אני יכול לענות? זה לא טענה כלפיך. לא, אני רוצה לענות לך, כי אני רוצה להגיד לך. לא, רגע, תן לי לסיים. רגע, תן לי להשלים את זה, זה דיון מעניין. לא, אל תראה, תחכה, יש לנו עוד 3 דקות. למפלגה הזו שקוראים לה מפלגת הממלכתיים של גדי איזנקוט ובני גנץ, שיש לה זרועות בתוך הצבא, והם גם פעלו, גם פעלו בתקופת הרפורמה המשפטית בתוך הצבא, והם יכולים לספר סיפורים מהיום עד מחר שאין להם שום נגיעה, ובאמת לא נגעו, אבל רוח המפקד שלהם שרתה שם, ועכשיו אותה מערכת מוציאה החוצה ויכוחים ודיונים, וכן, אני חלוק על זה. האמירה אתמול של גורם מדיני בכיר בקשר לאירועי החמאס הייתה מאיץ מאוד גדול בקבלת ההחלטה של החמאס או של מי שלא יהיה שמה לקבל את ההחלטות האלה. אז האיחור הזה, ראיתי את זה אתמול בערב, אני הזכרתי את זה בזמן קודם, את הפנים הנפולות של שדרי 12-13, עד כדי שדנה וייס שואלת את האלוף ידלין, תגיד, מי ניצח? אתה מבין את העניין הזה? הדוברים האלה נאמרים. אתה נשאר איתי רגע, בוא נשמע, כן, מילה של יוסי רגע בהקשר לזה, ותכף אני ממשיך איתך רגע, וגם השר אלי כהן יצטרף אלינו, כן יוסי? לגבי הפסקת האש, ראו את זה עין בעין, גם הדרג המדיני, גם הצבאי רצו הפסקת אש, אפילו מיד אחרי מכת הפתיחה המצוינת שהייתה. מי שמנע את הפסקת האש זה אגף חול, זיאד נחלה, הוא מנע את זה בלחץ האיראנים. זו הסיבה היחידה שלא הייתה הפסקת אש. לא אי הסכמה ישראלית ולא כלום. הם סגרו את האירוע. ואנחנו המתנו עד שנחלה אתמול הודיע לסגירת האירוע ולא תאירוע. עכשיו הם סגרו, כי אחרי כמה מקום. רגע, דקה. לא, נחלה סגר. לא הייתה להם רע. תן לו לסיים, כן? לכן הדרג המדיני והדרג הצבאי רצו לסיים מבחינתם שנייה אחרי מכת הפתיחה הסופר מוצלחת. הם אפילו לא האמינו שהיא תצליח עם שלושה בכירים סימולטנית ואחרי זאת 2 בכירים. מבחינתם כל רגע אחרי היה לשחוק את העסק. זה לגבי זה. 2, אני לא חושב, אני אומר את זה מלבד החיכוך אתמול, מאחר ושמעתי את הגורמים הרלוונטיים, הם לא מתדרכים נגד ראש הממשלה. אוקיי, יש פער. בימים שאחרי ירי על שדרות, מה נתניהו ביקש? מה הצבא והשבק? אחרי 104 רקטות שבוע שעבר, שכולם אמרו, זה לא ממשלת ימין, זה לא תגובה של ממשלת ימין, וכל מיני חובבנים פוליטיים ניסו להאיץ. מרגע המבצע התחילתו, עד אתמול בצהריים, שיצאה הודעה של הגורם המדיני, שום חיכוך, אפס חיכוך. אבל זה הוויכוח, ואני גם ידעתי בזמן אמת, אגב, וגם דיברתי על זה ברמז. רגע, תנו לי רגע 30 שניות, שבן גביר עלה להתקפה ואמר, איך לא מגיבים, אני אמרתי שזה לא נגמר. וגם ברדוגו אמר שזה לא נגמר. היה ברור לגמרי שזה רק עניין של זמן עד שזה יבוא בהפתעה, וזה גם החלטה של הדרג המדיני. אז איך אנחנו בוויכוח הזה? אתה לא ידע, אתה ברדוגו לא ידע, אני לא ידעתי גם לא רמטכ"ל ולא ראש ממשלה, כי מי שהחליט זה נחלה. אף אחד לא ידע מתי תיפסק האש. אני לא יודע. אבל רק אני אקח אותך לעיתון ידיעות אחרונות מהבוקר הזה, שבו יש איזה עיתונאי, יוסי יהושע, כותב שם, הודעה זו לא שיתפה את עמדת צה"ל ושב"כ וגורמי ביטחון, טענו, נכון, אם מדובר בטעות קשה. אפילו במילים, רגע, תן לי להגיד, התבלבלתם שם. בלשכת ראש הממשלה, מנגד לא אהבו את הטענות שעלו בתדרוכים על כך שהיוזמה למבצע נולדה מלמעלה מאצלם בדפיקה על השולחן לאחר הערב בשדרות. אפילו אתם, בידיעות אחרונות, כתבתם... אני. מה?
אז אני כתבתי, אני חתום על זה. אני יודע שאתה, אבל אני נותן לך את זה, אתה זה גדול. אני נותן לך, אני הופך אותך ליותר גדול מאשר אתה. אתה זה ידיעות אחרונות. עזב, אני כותב ידיעות אחרונות היום, שהוויכוח היה איפה התחיל העניין, מי דפק על השולחן. אז בוא יוסי, אנחנו לא עושים, יש פה תדרוכים בתוך אנשי צבא, שקשורים למחנה הממלכתי, שהם מתדרכים מבוקר עד ערב כדי למעט או להמעיט את היכולת של להחזיר את מר ביטחון לבנימין נתניהו, כי זה דופק להם בסקרים. צריך להבין שהפוליטיקה, גם לאור השלושה חודשים האחרונים, פשטה בצבא. הפוליטיקה לאור השנים האחרונות, לאחר שראינו את גבי אשכנזי, את בני גנץ, את גדי אייזנקוט, את אביב כוכבי, כולם משובטים אחד אחרי השני, okay. ופועלים בפעילות פוליטית, וממנים 10 ימים לפני בחירות רמטכ"ל, שאגב מגיע לו מחמאה למבצע הראשון שלו. אני אומר לך שהסקאלה, תן לי שנייה אחת להגיד משפט חשוב מבחינתי, שהמחוג של הרצי הלוי שהיה מונח כל כולו על בסקאלה לכיוון בני גנץ, אחרי 5 ימים אני רוצה להגיד שהוא זז לכיוון יואב גלנט ולכיוון בנימין נתניהו. הוא עשה תנועה די חדה, איך אומרים, שימים ידברו עליהם. אבל אני יכול כן להגיד שיש אמירה אחרת כרגע בצמרת של הצבא. הם הבינו ששלושת החודשים האחרונים היו נוראים מבחינת הצבא, לכן אני מחלק, ותשים לב, אני אומר, תדרוכים של קצינים במטכ"ל ששייכים לחונטת גדי אייזנקוט, בני גנץ. הרצי הלוי מקבל נקודות זכות ענקיות, לא בצד המבצעי שלו, אלא בצד ה... סוג פוליטי, הסקאלה שלו, המחוק שלו זז לכיוון יואב גלנט, קו נטוי בנימין נתניהו. ימים יגידו אם צדקתי, עד כמה צדקתי. טוב, יוסי? נשאר חלוקים. אני חושב שלא כך הם פני הדברים. אני חושב ואני אומר, כמי ששמע בלי לחשוף את השמות, אני לא שמעתי תדרוכים כנגד נתניהו. שמעתי פער מקצועי בדרישה בין יום במהלך אותו יום. טוב, צריך לסיים את זה רגע. אתה לא צריך גם להגיד את המילה האחרונה. אגב, יש ציוץ מעניין של גיא, כן, זה כמו אתמול בזה. אתה לא צריך להגיד את המילה האחרונה כדי להשאיר לציבור. גם אני אוהב להגיד את המילה האחרונה. לא צריך להשאיר את המילה האחרונה. גם אני אגב אוהב. כולנו כאן אוהבים. כולנו אוהבים להגיד. גיא בכור כותב, אז תבלת, תקשיבו רגע, תקשיבו, בוא נצא מהלופ הזה, לסיום. גיא בכור כותב, אז תבלת איראן מקיפה את ישראל קרסה, הרבה פרשנים צריכים לבצע חשבון נפש על התבלה שהפיצו או לפרוש. מספיק לחבוט בעם שלנו. לחבוט. אז אני רוצה להגיד לך שאני מסכים לכל מילה, בעיקר דרך אגב, יוסי הוא לוחם אז נפש. יוסי, היית בצרכנים, נכון? כן. יוסי בצרכנים, אבל... רבים ממה שנקרא חיילי המיקרופון של יהודה הימית עם האספרסו שלהם הכניסו כאן בחודשים האחרונים תבהלה בשליחות, דרך אגב, בשליחות של המחנה הממלכתי. אני לא מסיר לרגע אחד את העניין הפוליטי, הכל אישי, הכל פוליטי. ראיתי גם דרך אגב בשבוע שעבר ב-11 למאי את יאיר לפיד בבוקר אומר בואו נארוז את האירוע אצל קולן, כן. ולמחרת בביקור ברחובות ב-12 למאי להמשיך להילחם. והוא כתב במחנה, וראיתי את הטילה השומלפאבי הזה שאתמול מספר לנו איך, כן, אותו כתב במחנה יודע בדיוק איך כרגע צריך לארוז את האירוע. הפוליטיקה הולכת מחיילי המיקרופון וחיילי העת שראיתי אותם בטלוויזיה, וזה בעצם חלק מהסיפור שאנחנו נהיה בתקופה הקרובה. תכף יהיה פה שר החוץ. יוסי, עוד מילה אחת לסיום? מבצע טוב, אני מקווה שיקנה שקט לתקופה ארוכה. מכה קשה לג'יהאד האסלאמי. אני חושב, אני מעריך שיהיה לו קצת יותר קשה להתאושש מפעמים קודמות. אנחנו רואים שמסבב לסבב, כשאנחנו מקים אותו פעם אחר פעם, באופן יותר משמעותי, קשה לו להשתקם. אנחנו רואים שהרקטות שלו פחות טובות, לא מגיעות רחוק, המספרים שלו גם קטנים. התצוגה של כיפת ברזל הייתה טובה מאוד, אנחנו 95% ירוד, ולזכור שבסוף בסוף, עם כל הכבוד למה שאמר מר בחור,
אנחנו התמודדנו רק מול ג'יהאד איסלאמי, לא מול חמאס, ובוודאי לא מול חיזבאללה, ולא להיכנס לשעננות בעקבות ההצלחה של המבצע הזה. יפה. יוסי יהושע, תודה רבה. פרשן הצבאי, ידיעות אחרונות, תודה. נצא לפרסומות, ברדוגו, אני רוצה עוד מילה אחת שלך על היום שאחרי הפוליטיקה וכל הדברים האלה, נצא לפרסומות.